פשיטות המקדמה. מה זה אומר? כן, יפה. כי כל השכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. ומה שזה גם אומר, מה שמלובש פה, שאצל אלוהים כל דבר הוא גם הסיבה וגם התוצאה. כשאלוהים עושה משהו זה גם התוצאה, אבל למה הוא עשה את זה זה גם הסיבה. כאילו הסיבה והתוצאה הם אחד. זה אחד, אין לך הבדל. כל מה שאמרתי, שמה שכתוב פה, שכל שכל הוא גם הקדמה וגם תכלית, זה בעצם חיבור של סיבה ותוצאה. אני לא רואה בכלל הקדמה ותכלית בתוך המשפט הזה. כתוב, כי כל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. במשפט אחד לפני סוף. מה, אחרי זה? כי כל השכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. כל מה שבאתי לומר, שפה מלובש הרעיון של התאחדות הסיבה ותוצאה, שהסיבה ותוצאה הם אחד. עכשיו, מה זה נקרא סיבה ותוצאה אחד? סיבה ותוצאה אחד, מה? גם בלי סיבה ותוצאה אחת. קודם כל פה ראית, הקדמה זה סיבה ותכלית זה תוצאה, נכון? כל פרק, כל שכל שבספר הוא גם, מה? כל שכל שיש בספר הוא גם התוצאה, הוא גם המסקנה הסופית מכל שאר הפרקים, אבל הוא גם ההקדמה של כל שאר הפרקים. זה הבנת עד כאן? באיזה קדם, גם במה זה הקדמה של כל הפרקים? כל פרק, אתה שואל מה המסקנה של הספר? זה. אתה שואל, מי אמר שזה המסקנה? הנה, תקרא את כל שאר הפרקים. זאת אומרת, כל פרק הוא גם מקדים לך, הוא גם מבאר לך, נותן לך שכל שבאמצעותו תבין בסוף את איזה, כל דף, וגם כל הדפים מבארים כל דבר אחר. עכשיו, מה שאני אבל אומר, שכל שכל הוא גם הקדמה וגם התכלית. מה הכוונה גם הקדמה וגם התכלית? כאן מלובש הרעיון שאצל אלוהים הסיבה והתוצאה הם אחד. הקדמה, תכלית, סיבה, תוצאה. עכשיו, אצל אלוהים הסיבה ותוצאה עם אחד, שהכוונה היא שהוא כל דבר עושה למען עצמו, אבל בשורשו, הסיבה ותוצאה עם אחד, פירושו שאין הבדל בין לפני הבריאה לאחרי הבריאה. כי הסיבה פירושו לפני הבריאה, התוצאה פירושו אחרי הבריאה, ולהגיד שאין הבדל בין הסיבה לתוצאה, פירושו להגיד אין הבדל בין האין ליש. זה השורש של אין הבדל מסיבה לתוצאה, שזה אחד מהחמישה דברים, שאין הבדל שזה בכוח לבפועל, אין הבדל בין הפוטנציאל לביטוי, בין הסיבה לתוצאה. יש פה קו חשיבה שמביא אותך להבנה שאין הבדל.